thousand pretty women waiting out there. They're all living the devil may care, and I am just a devil with no despair. So viva Las Vegas, viva Las Vegas. ‫255 סרטים בשנה, 2 מיליארד, 135 מיליון שקל בשנה. ‫אז מה אתם אומרים? ‫בא לכם להמר? ‫מה יהיה עם המכונה הזאת? ‫קיבילי מה? נו מה, זה ממוגנת? ‫עיר הסרטים, שירות לקוחות ‫ברמת המנכ״ל, שלום. ‫וואלה, איזה שירות. ‫קבל בבקשה את המנכ״ל. ‫לא, אני לא רוצה... ‫אתה כבר פה. ‫אני שם כסף ואני לא מרוויח. ‫בסדר, גם בהפצה מאמרים. ואנחנו אף פעם לא יודעים, מה שאנחנו קונים זה מה שיצליח. החופש הגדול הגיע. אמרת, הרווחת. יש! Well, bless my soul, what's wrong with me? I'm itching like a man on a fuzzy tree. סרטים שאני מפיץ, אני בדרך כלל שם מכספי, מה שאני כאן מוציא מהארנק ושם מכספי. גם כשהולך לך סרט בן זונה, מה שנקרא, אתה לא תצא מזה מיליונר. זה לא קצת בעייתי שהבעלי הקולנוע הם בעצם המפיצים של הסרטים? אתה יודע, בארצות הברית למשל יש חוק. אתה יכול להיות בעל בתי קולנוע, אבל אז אתה לא יכול להיות מפיץ. מה הסרט הכי מוצלח? על מה כדאי לשים את הכסף? סוד. נדיר שסרט ישראלי קיבל ביקורת רעה ועבד בקופות. הפה לאוזן הוא הדבר הכי משמעותי במדינת ישראל. אמרו שנותנים הימור ראשון חינם. יש! עיר הסרטים, שירות לקוחות ברמת המנכ״ל, שלום. הלו, הלו! היה קודם כיכר מיואשים ואחר כך כיכר חלומות. אז היה הפוך? החליטו שצריך את כולם צוחקים כדי שיהיה ברור מאוד שזאת קומדיה מאוד מאוד מצחיקה. יש בימאים שיש להם איזשהו ויז'ן לגבי איך הפוסטר הולך לראות, אבל בדרך כלל המפיצים משנים את זה. אני יכול להמר על הבגדים? בטח. סרט חר! אתה רואה? הפסדת, יאללה תתפשט. רסטפארי, מן! למה בחרת להפיץ את הסרט שלך לבד? במציאות הישראלית לא הרגשתי שיש מישהו שיעשה את זה יותר טוב. בניגוד לטלוויזיה ופרסומות ותיאטרון, אין אנשים שמתפרנסים רק מקולנוע ישראלי, בין אם זה תסריטאי, עורך, שחקן, במאי ומפיק. וגם אין מפיץ. אנחנו לא רוצים להיות מפיצים. בעלי בתי קולנוע, אנחנו רוצים לעשות סרטים. עוד שעשינו את ההפצה בשור, אנחנו הבנו שיש חוקי משחק בין המפיצים לבין בעלי בתי קולנוע, שהיום זה כמעט היינו הך, שהוא יצא שבועיים, נדמה לי, לפני תחילת מלחמת המפרץ. יאנה, שים לי את הכל השור. דן מפרק את הקזינו היום! שירות לקוחות נאלץ לקחת לך את הבגדים. זה נותן איזשהו פוש לסרטים, הפסטיבלים האלה? פסטיבל הקולנוע בירושלים מזמין אנשים מכל העולם. כל אחד מהם שרואה סרט, אחר כך לוקח את זה החוצה. אבל הסרט צריך, אתה יודע, להיות סרט טוב, צריך לעבוד כדי לקפוץ. אני ממורים גמרתי. אתה רוצה להתערב איתי? מי צריך פסטיבלים? עידן כהן, דן פיינארו, הולדת הפריוויו, בקרוב. אתם מסתדרים במפיצים? מי אמר שאנחנו מסתדרים? אתם לא מסתדרים איתם? הפתרון הכי טוב למפיצים זה לא להתעסק איתם. הסרטים האמריקאים הגדולים, האולפנים, הם אומרים, מה פתאום אנחנו צריכים פסטיבלים? אנחנו משקיעים 120, 130, 150 מיליון דולר בסרט. ואף אחד לא יחשוף את הסרט בפני כל מיני מבקרים מפונקים מאיזשהו חור, כמו ישראל למשל, שבואו ויגידו חרה של סרט. נשבר יזן מכל האימורים האלה גם. אני רק הורס לעצמי את החיים. דברים קורים בעולם, ואנחנו משתדלים להיות עם יד על הדופק. פה ושם ביקשו מאיתנו להוריד סרטים על מדפים, כי חשבו באיזושהי מחשבה אנכרוניסטית, אני מאמין שהסרט פוגע להם בהכנסות. ועשיתם את זה? לא. יש לך את ג'נין, ג'נין? ששש. ענה קישור, סיסמה, שם משתמש, בשם בית ספר יסודי. ארביס?
אלוויס? אלוויס. המפיצים פה לא רצו להמר, רצו לחכות חודש, חודשיים, ליצור ציפייה. ואז איזה ילד רוסי שם את זה באינטרנט, ואתה יכול להוריד את זה. מה יש לך? אתה כמעט עלית כל הפרונט. איך אתה נוהג, אתה תגיד? מה הסיפור הזה? דני? דני. מכירים? עידן, מאמרים אנונימיים. אני הייתי מאמר כפייתי. העיר נחרבה לגמרי, אחי. נסגרו כל הכזאת. עזוב נחרבה, למה? מה קרה? יש לי אימור מצוין. יש לי אימור בטוח. מה, משהו חזק? יש לי סרט חדש, מטאליק בלוז. זה עיסה הדבר הזה? עיסה, אדיר הסרטים עיסה. Yeah.